על מוות הוא דבר שבני אדם מחפשים מאז ומתמיד, איך לנצח את האויב הגדול ביותר, המוות. אבל מה אם אני אגיד לכם שיש חיות שמצאו דרך להרים על המוות? חיות שמצאו דרך להמשיך לחיות גם אחרי שהם מתו. בסרטון של היום נראה לכם את 10 החיות שיכולות לחיות אחרי המוות. ושוב, כדאי לכם להישאר במקום הראשון, כי אתם פשוט תמותו עליו, תרתי משמע. במקום העשירי, ג'וקים. לא מפתיע שהחרקים הקטנים האלה הגיעו לרשימה הזאת. ג'וקים ידועים לשמצה ביכולות שלהם, ולעיתים קרובות הם ידועים ככאלה שיכולים לשרוד פצצה גרעינית. חלקם אפילו טוענים שהם יכולים לחיות בלי ראש. ובכן, הפתעה, הם כן יכולים לחיות בלי ראש. למעשה הם יכולים להמשיך לחיות שבועות ארוכים בלי ראש. ג'וקים יכולים לחיות בלי הראש, כי הם לא משתמשים בראש שלהם כמו שאנחנו עושים. אנחנו בני אדם מתים זמן קצר לאחר עריפת ראש, כי גופנו מאבד המון דם ולחץ דם. ולג'וקים אין הרבה דם או לחץ דם מלכתחילה, אז הצוואר שלהם פשוט נקרש, והם ממשיכים להסתובב כאילו שום דבר לא קרה. כמובן, הראש האנושי מחזיק חלק לא מעט חשוב בגופנו, במוח, ובלעדיו בני אדם לא יכולים לאכול או לשתות או לנשום. לעומת זאת, ג'וקים לא צריכים את הראש כדי לנשום, שכן הם עושים זאת דרך חורים קטנים בגופם. למרות שג'וק בלי ראש יכול לחיות שבועות, אבל בסופו של דבר הוא ימות מרעב. במקום התשיעי, הדבורים. זה אולי שמע לכם רגיל, אבל דבורים מתות, כן מתות. אז למה הם נמצאים בסרטון הזה, אתם שואלים? הם מופיעים בסרטון הזה מכיוון שלמרות שלדבורה מתה, היא עדיין יכולה לעקוץ אתכם. כשדבורה מתה, חלקים הצרובים שלה ויותר מזה הארס שלה יעבדו, גם אם הדבורה מתה מזמן. כאשר דבורה עוקצת, העוקץ מתנתק מהגוף שלה ונשאר בגוף הקורבן. לעוקץ מחובר איבר זעיר שמכיל בתוכו את הארס הדבורים, לכן זה קורה באופן אוטומטי, מבלי שהדבורה תצטרך לשלוט על זה. לכן, אם אתם חושבים שזה בטוח להרים דבורה מתה, תחשבו שוב. במקום השמיני, תרנגולת. מכירים את הביטוי מתרוצץ כמו עוף ללא ראש? מסתבר שזה אמיתי. כן, תרנגולות יכולות לזוז בלי ראש גם אחרי שהן מתות. האמת, יש לזה הסבר די פשוט. לתרנגולת יש יותר ממוח אחד, וכאשר חותכים להם את הראש, זה עדיין משאיר את גזע המוח ואת המוח הקטן די שלם. לא רק שתרנגולת יכולה לזוז, היא אפילו יכולה לנשום, למרות שבסופו של דבר היא תקווה ברעב. יש אפילו מקרה מיוחד של עוף ששרד 18 חודשים שלמים בלי הראש. במקום השביעי, תמנון. אני די בטוח שראיתם סרטונים ברשת שבהם תמנון, לאחר שנקצה עצמו, המשיך לזוז. למעשה, במדינות מסוימות באסיה, אכילת תמנון טרי היא מדען קטלני. אבל זה לא באמת התמנון ששורד לאחר שנקץ, אלא אל 8 זרועותיהם שממשיכות לנוע. הסיבה שבגללה זרועות התמנון זזות גם לאחר שנחתכו היא די מרתקת, מכיוון שמערכת העצבים המרכזית שלהם היא ייחודית למדי. רוב תאי העצב של התמנון, שני שליש למעשה, ניתן למצוא אותם לא במוח שבו הייתם מצפים שהם יהיו, אלא במחושים שלו. וגם זרועות אלה יכולות להמשיך להגיב לגירויים, גם לאחר שהן כבר לא מחוברות למוח הראשי. למעשה, הם נותרים מגיבים גם לאחר שהתמנון מת מזמן, והזרועות כבר מנותקות. חוקרים מאוניברסיטת סנט ג'ורג' בלונדון עורכים ניסויים עקיפים בנושא התופעה. די מגניב. במקום השישי, סלמנדרה. הרשימה של בעלי החיים שממשיכים לחיות אחרי שהמוות יהיה קשה לא לכלול את הסלמנדרה. חיה זו תמיד הייתה שם, נרדף לחיים ארוכים, והיא אף נבדקה על אנשים שמאמינים שהיא קסומה. למה אתם שואלים? מכיוון שלסלמנדרה יש את היכולת המופלאה לחדש כל חלק בגוף שלה שנחתך ממנה. למרבה הפלא, חלקים המחודשים מתפקדים בדיוק כמו חלקים הישנים יותר, המקוריים. הדבר הזה קורה בגלל חלבון מיוחד שנמצא בסלמנדרות, המאפשר שכפול של תאים. החלבון הזה ניתן למצוא גם בבני אדם, אך בכמויות קטנות, והם אלה שעוזרים לנו להחלים מהפצעים שלנו. האם זה אומר שנוכל לחדש איברים שנקטעו? אני לא יודע מה איתכם, אבל אני ממש לא רוצה זנב. במקום החמישי, צפרדעים. התגלה כי צפרדעים מסוגלות להמשיך לזוז גם כשהן מתות, יותר נכון להגיד גם בלי מוח. ניסוי הזה התרחש כאשר מדענים גילו דיווחים על בעלי חיים חסרי ראש, אבל בואו נודה בזה, יש בזה כל כך הרבה דברים שאפשר לעשות בלי הראש, אבל אם אפשר לחיות בלי המוח? אז מה קורה כשמוצאים את המוח? איך משאירים את הגוף שלהם לחלוטין? הצפרדע הצליחה לזוז כרגיל, גם בלי המוח, ובניסוי עצמו הצליחה אפילו לחזור חזרה אחרי שהתהפכה. במקום הרביעי, זבובים. הזבובים יש את היכולת המיוחדת לשרוד טמפרטורות כפייה ואפילו טמפרטורות קיצוניות מאוד שבהם אדם לא יכול לשרוד.
אבל היכולת המדהימה הזאת היא לא הסיבה שהוא נמצא בסרטון הזה. נקבות הזבובים יכולות לחיות מספר ימים לאחר שרפו את ראשם, הם יכולות לעשות פעילויות כמו טיסה, הליכה וכל דבר אחר שהוא רגיל. אז כן, אם אתה רוצה להרוג את הזבוב, אל תחתוך לו את הראש, כי זה לא כל כך ישנה, הם עדיין יוכלו להציק לך. במקום השלישי, צבים. בעלי החיים האלה מיוחדים מאוד. לצבים יש את היכולת המיוחדת שהלב שלהם יכול לעבוד, גם כשהמוח לא פועל. כתוצאה מכך, בעלי חיים אלה יכולים לצלול במשך זמן רב מאוד. לכמה זמן? ובכן 5,000 שעות במקרה של צב ים. כן שמעתם את זה נכון. הם שורדים כל כך הרבה זמן גם בזכות היכולת לקחת חמצן מהמים, דרך האור שלהם. כמו כן, לגופם יש את היכולת המדהימה לייצר אנרגיה ללא חמצן. ולליבם יש דלק משלו. הם יוכלו לשרוד בלי חמצן עד שהדלק המיוחד הזה ייגמר. במקום השני, נחשים. נחשים הם די מפחידים, הם כנראה החיה הכי מפחידה, לפחות בעיניי. אבל אחרי שתשמעו את העובדה הבאה, נראה לי שגם אתם תפחדו טיפה. אולי לחתוך ליצורים האלה את הראש נשמע כמו דרך קלה להימנע מנשיכה, אבל זה לא הדבר הנכון לעשות. ראש הנחש שבו יש את הניבים הקטלניים והערס עדיין יכול ללשוח אתכם ולספק ערס קטלני לגוף, גם אם הוא כבר לא מחובר עם שאר גופו. נחשים מזהים את פליטת החום מהגוף שלנו ובעזרת הראש. ואם אתם קרובים מספיק לראש הנחש, הוא עדיין יכול לתקוף אתכם ולספק ערס קטלני שיוכל להרוג אתכם. אז במקרה הזה, עדיף כבר לגבור את הראש או פשוט להתרחק. לפני שנגיע למקום הראשון, רק 15% מכם רשומים. אז אם אתם כבר צופים בסרטון, תרשמו לערוץ ותפעילו את הפעמון כדי לקבל התראה על כל סרטון חדש שעולה. ועל הדרך תרשמו לנו מה המקום האהוב עליכם ובואו נמשיך ישר למקום הראשון. אז במקום הראשון, תולעים שטוחות. אתם בטח מכירים את הסיפור על זה על התולעת, שחתכו אותה לשתיים והשתכפלה לשני תולעים. טוב, מסתבר שהסיפור הזה נכון לגבי תולעת שטוחה. תולעים שטוחות הם בעלי יכולת מטורפת והם יכולים לבנות מחדש כל חלק בגוף, גם לאחר קטיעה. אם הוא נחתך לחצי, אז חלק מהראש מגדל זנב, וחלק מהזנב מגדל ראש, כן ממש כמו ליצור שני תולעים. אם נחתוך אותו ל-20 חתיכות, 20 חדשות נוצרות. זה ניסוי שנערך על ידי מדענים, שנמצא שמתולעת אחת בלבד שנחתכה לחתיכות, נוצרו 20,000 תולעים. אם אתם מכירים עוד חיות שיכולות לחיות אחר המוות, תספרו לנו בתגובות, ואם הגעתם עד לכאן, אז לכו לצפות בסרטונים האחרים שלנו. וכמו תמיד, תודה רבה שצפיתם, ניפגש מחר. מקווים שנהנתם, עד כאן, טופ 10.